מה יעשה בן אדם שרע לו? מה יעשה בן אדם שרע לו? יבדוק ויחפש עד שימצא איפה הוא משקר. אם אתה קם בבוקר והמציאות לא מתאימה לך, לא בא לך טוב, אתה חייב לחפש איפה אתה משקר. עכשיו, אני אסביר עוד פעם. אחד הדברים שאנשים לא רוצים לגלות על עצמם זה שהם משקרים. משקר, משקר, מה פתאום, לא משקר. זה עובד ככה, אם רע לך, כדאי לך לגלות שאתה משקר. כי אם לא אתה בבעיה, אם אתה אומר רע לי, אז צריך לשאול את עצמך, האם מה שאני חושב על המציאות, האם זאת האמת? אם יתברר לך שמה שאתה חושב על המציאות זאת האמת, אתה בבעיה עוד יותר גדולה. כי נראה לך, ואתה אומר, אם אתה חושב שמה שאני חושב זה האמת. זאת אומרת, בן אדם שרע לו, יש לו אינטרס לגלות שהוא משקר. אתה צריך לחפש איפה אני משקר, חייב להיות שאני משקר משהו. תדע לך להניח, לטובתך תניח שאתה משקר. כי אם לא, אתה בבעיה עוד יותר חמורה. אני בזמנו, מסיבה כזו או אחרת, רבי נחמן אמר, אם רע לך, תחפש את האמת. או במילים אחרות, תבדוק איפה אתה משקר. נגיד אם מישהו תחפש את האמת, זה בעצם נגיד לו, תחפש איפה אתה משקר. אז פשוט לקחתי מחשבה שיש לי, אמרתי, אני חייב לגלות איפה פה בלוף שלי, איפה אני מבלף את עצמי, איפה אני מרמת את עצמי. עכשיו, ברבי נחמן, הוא גם נתן סוג של אינדיקטור, כי הוא אמר, תראה, השקר גורם לכך שעל דבר אחד תגיד שהוא שתיים. כל פעם שאתה רואה שני דברים שנראים לך שונים, אתה יודע למה אתה רואה שני דברים שונים? בגלל ששיקרת. היה סוג של אינדיקטור כזה. אז כל פעם אמרתי, למה אני רואה שונה? איפה שיקרתי? איפה שיקרתי? איפה שיקרתי? אתה רואה קיר ותמונה? אתה רואה שני דברים שונים? שקר. רבי נחמן אומר, אתה יודע למה אתה רואה שני דברים שונים? כי אתה משקר במשהו. אם לא היית משקר בכלום, לא היית רואה שני דברים שונים. זה סוג של אינדיקטור. אז כל פעם שתראה שני דברים שונים, רגע, למה אני רואה שני דברים שונים? איפה אני משקר? אבל אני מנסה להסביר משהו אחר, תקשיב אותו. מי שרע לו, שיחפש את השקר. אפשר להוכיח את זה גם לוגית, שמאחר שאין אמת, אז אם היית מחפש את האמת, לא היית יודע כלום, אז אין לך שום בעיה. אבל לא משנה זה, אבל לא משנה זה, אבל זה סוג של התפלספות, כלשהי, כי מי אמר שאין אמת, מי אמר שאין שזה לא דבר כלום, זה סוג של, כן, אין אמת מוחלטת, אין אמת אבסולוטית, אבל אני אומר משהו אחר, בן אדם שרע לו, כדאי לו מאוד לגלות שהוא משקר. למה? כי אם אתה לא משקר, הבעיה שלך עוד יותר חמורה. עכשיו, מה האמת? האמת היא, שאם בן אדם אומר, תראה, רע לי, ואני בטוח שמה שאני חושב זה האמת. אז קודם כל, בן אדם כזה אפילו כדאי להגיד לו תקשיב, כדאי לך להתחיל לשקר את עצמך ולחשוב שאתה משקר. אם נגיד רע לך, אתה בטוח שאין פתרון, אז אולי הפתרון זה להתחיל לשקר. אתה למה אתה כל כך סובל? כי אתה בטוח שמה שהבעיה שלך היא באמת קיימת. בטוח שהיא קיימת. אז אם אתה בטוח שהיא קיימת, אז הפתרון היחיד לבעיה שלך הוא לשקר ולהגיד שהיא לא קיימת. זאת אומרת, לשקר, ולהגיד שזה אומר שהיא קיימת, זה שקר. איך יעשה? קודם כל תתחיל להתאהב, קודם כל תתחיל, איכשהו תוציא את עצמך שקרן, לא משנה איך, בין אם זה אמת, בין אם זה שקר, תגרום לעצמך לצאת שקרן. כשיש לך בעיה, יש לך אינטרס לצאת שקרן. שקרן במובן לשקרן שאתה משקר את עצמך, אחרים זה לא משנה. אין דוגמה, אין דוגמה. נגיד לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. נגיד שיש בן אדם שהילד שלו לא אוהב אותו. מה שהוא צריך לעשות זה לשקר ולהגיד לילד שלו אוהב אותי. או לשקר, או נגיד מישהו שהילד שלו לא אוהב אותו, והוא אומר, אני מאוד רוצה שהילד שלו אוהב אותי. תשקר ותגיד שזה לא משנה אם אוהב אותך או לא. למה אתה אומר, אבל למה שאני אשקר? תשקר, תשקר. כי אם אתה לא משקר, אתה בא יותר חמורה. אבל אני רק רוצה להסביר משהו. אם בן אדם, כשהוא נמצא בבעיה, הוא היה בטוח ב-100% שמה שהוא חושב זאת האמת, לא הייתה לו בעיה. אם בן אדם כשהוא נמצא בבעיה כלשהי, לדוגמה כואבת לו רגל, סתם. תראה לו שכואבת לו רגל, והוא היה בטוח ב-100% שמה שהוא חושב זאת האמת. מה זאת אומרת? בטוח ב-100% שזה שהוא חושב שכואבת לו רגל זאת האמת, ובטוח בזה ב-100% לא היה אכפת לו שכואבת לו רגל. למה? כי אם אתה בטוח ב-100% שכואבת לך רגל, אז אשאל אותך שאלה, ואתה יכול לדמיין שלא כואבת לך? אם אתה אומר, כן, יכול לדמיין שלא כואבת לי הרגל, אז איך אתה בטוח שהיא כואבת לך? אולי היא לא כואבת לך. זה לא 100%. אתה יכול לדמיין שכרגע היא לא כואבת. למה רע לך? כי אתה רוצה...
אילו, את הדיונים האלה כבר עניינו פעם, רק בתקופה שלא היית, אז אנחנו כבר הסברנו את הדיונים האלה. אני אתן לך את התקציר, אני אתן לך את התקציר, שבן אדם לא רע לו בגלל הרגע הבא, רע לו בגלל שכרגע הוא רוצה שלא יכאב לו. זאת אומרת שהוא מדמיין שכרגע לא כואב לו. יכול להיות לא כואב לו כרגע. נכון. יכול להיות לו כרגע לא כואב, זה בעצם מסוגל לדמיין שכרגע לא כואב. לדמיין, פירושו שאתה לא בטוח ב-100% שמה שאתה חושב זה נכון. עובדה שאתה יכול לדמיין משהו אחר. אם היית בטוח ב-100% שמה שאתה חושב זה האמת, אז לא היית יכול לעלות על דעתך מציאות אחרת, לא יכול להתחרה במציאות הקיימת. למה אני יכול להתפרד גם וגם? למה אני יכול להתפרד? גם אני יכול... גם אני יכול... גם כרגע אני בטוח ב-100% שכואב לי, וגם בו זמנית אני יכול לדמיין שלא כואב לי. השאלה, מה ההגדרה של 100% אצלך? אני בטוח 100% ואף על פי כן, אני ב-100% רוצה לעבוד ואף על פי כן אני לא קם לעבוד. אני ב-100% רוצה לעבוד, למה אתה לא עובד? כי אין לי עבודה. אני ב-100% רוצה לעבוד. אתה מכירים את הסיסמאות האלה, אתה יודע מה זה 100%? 100% בהגדרה שלי, זה שאתה לא יכול לעלות על דעתך אחרת. אתה כל כך משוכנע שזאת האמת, שאתה אפילו לא יכול לדמיין משהו אחר. אני משוכנע שכרגע אני חווה את הכאב. 100%. למה אי אפשר שתי חוויות בבת אחת? אתה יכול להיות משוכנע שאתה חווה ב-100% את הכאב, אתה לא יכול להרגיש מזה רע, אבל אם אתה בטוח בזה ב-100%. מה האמת? שאתה גם לא יכול להיות בטוח בזה ב-100%, אם אתה בטוח ב-100% אין הפך, אם אין הפך אתה גם לא יכול לדעת שזה קורה, אבל זה סיפור אחר. ברמת העיקרון בוא נדבר על הטוב והרע. ברמת העיקרון, כדי להרגיש רע אתה צריך לרצות משהו אחר. כדי לרצות משהו אחר אתה צריך לחשוב שהוא אפשרי. לחשוב שהוא אפשרי, צריך לנסות לדמיין את זה פה, לדמיין אותו פה. זאת אומרת שאתה לא בטוח שמה שקורה עכשיו זה קורה. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך לרצות משהו אחר. כואבת לך רגל, כדי שיהיה לך רע, אתה צריך שהיא לא תיכר. אני לרצות שהיא לא תיכר. כדי לרצות שהיא לא תיכר, אתה צריך לחשוב שיש אפשרות שהיא לא תיכר. לחשוב שיש אפשרות שהיא לא תיכר. זאת אומרת, אם אתה אומר, רע לי שהיא כואבת, זאת אומרת, אני חושב שיש אפשרות שכרגע היא לא תיכר. זאת אומרת, אני מסוגל לדמיין את הרגל כרגע לא כואבת. זאת אומרת, אתה לא בטוח 100% שהיא כרגע כואבת. למה? זהו, זה אני מבין למה. למה אני לא יכול לקחת שתי דברים שהם יכולים בו זמנית? כי 100% אני אגלה לך סוד. אתה כרגע, אין לך שום השוואה, אז אין לך השוואה קומפר למשהו של 100%. אבל כשאתה תגיע לאמת המוחלטת, ואתה תראה אותה, אתה באמת לא תוכל לחשוב על משהו נוסף. אתה מבין? אם פעם אחת תגיע לאמת המוחלטת, היום כל אמת שלך, אתה תמיד חושב על משהו אחר. אתה אומר, כן, אז מי אמר שמה? אי אפשר גם אמת וגם לחשוב על ההפך? במוחלט, באמת המוחלטת, כשאתה תראה אותה, אתה לא תוכל פה, כאילו, לחשוב, אולי ההפך, אין הפך. לא, זה לא שאתה תגיד לעצמך, אין הפך, ההפך לא נכון. אין הפך. לא, אתה יודע, אין הפך. לא, גם לא יהיה אין הפך. לא יהיה אין הפך, כאילו, אין הפך. יש משהו אחד, ובזה נגמר הסיפור, יש משהו שתחשוב, נגיד, שהעולם לא קיים, שאין כלום. ויש רק דבר אחד שקיים, אתה יכול לחשוב ש... על מה אתה חושב? רק עליו. אתה יכול לחשוב שאתה חושב רק עליו, אתה יכול לחשוב אין לו הפך. אין עוד מושגים כאלה בכלל. כאילו, אתה חושב עליו, וזהו. אתה מבין, במוחלט, באבסולוטי, שאתה בטוח במשהו ב-100%, אין לך את ה... יש הפך, אין הפך, מה הפך, אני בטוח. אין לך את כל הסיפורים האלה. עכשיו, אני אומר ש... עכשיו, לכן לך קשה לעשות את ההשוואה לזה, כי אין לך עוד את ההשוואה לזה. אבל בעיקרון, במוחלט, יש משהו אחד שממלא אותך ואין לו היפוך. עכשיו, כשאתה אומר, אני רוצה, שאני חושב שכואבת לי הרגל, באותו רגע עצם שאמרת, אני חושב שכואבת לי הרגל, זה מה שאתה חושב שיש לא כואבת הרגל. זאת אומרת שרע לך רק בגלל הספק. זאת אומרת, אם היית בטוח במשהו ב-100%, לא, לא היית כבר יודע שהוא קיים אפילו. אבל זה כבר הסבר יותר מעמיק. אבל בוא נלך להסבר יותר פשוט, עכשיו נחזור להסבר הראשוני. אם רע לך, יש לך אינטרס לגלות שאתה משקר. לדוגמה, אם נגיד מאשימים אותך שאתה נאשם במשהו, אתה רוצה להוכיח שמי שמאשים אותך משקר, נכון? ואם הקטגור בבית משפט הוא אתה, אם אתה מפליל את עצמך, יש לך אינטרס שמישהו יוכיח לך שאתה משקר, נכון? עכשיו איפה כל הדיון הזה קורה? בתוך המוח שלך, כי הבן אדם מחליט לעצמו שהמציאות רעה. אז מאוד כדאי לך, מהר מאוד תגלה שאתה, כאילו, אמרו לו, תקשיב, אתה יש לך תלונות, תחפש איפה אתה משקר ותמצא את זה כמה שיותר מהר, ככה תנצל מהבעיה. כי אם הוא תגלה איפה אתה משקר, אתה נשאר בבעיה.
יש מציאות, המציאות החליטה משהו. עכשיו אתה החלטת שזה לא טוב. כדאי לך מהר מאוד לגלות שאתה משקר. או לגלות שאתה משקר בזה שאמרת שזה לא טוב, או לגלות שאתה משקר בזה שאמרת שהמציאות היא כזו. או שתגלה שאתה משקר במה שאתה חושב שקורה, או שתגלה שאתה משקר במה שאתה חושב שאתה רוצה. כי אם אתה בטוח זה מה שאתה רוצה, ואתה בטוח זה מה שקורה, הלך עליך. לכן יש לך אינטרס לשקר. ואתה צריך לראות את זה. מה? אתה צריך לגלות את זה. כדאי לך מאוד לגלות את זה, כי אם לא הלך עליך. ואם לא הצלחת, אז תשקר. לכן, עכשיו אני אביא את זה לעוד מקום. לכן, הרבה פעמים כשאני מדבר עם בן אדם, ואני אומר לו, אתה משקר, אומר לי, למה אתה אומר שאני משקר? למה אני אומר שאני משקר? אומר, אתה יודע למה אני אומר שאתה משקר? כי אתה אומר שרע לך. אם הייתי אומר שרע לי, תגיד לי שאני משקר. אני אמרת שרע לי, ואתה אמרת שרע לך. אתה אמרת שרע, אז תגיד שאתה משקר. אבל אתה יכול לעשות את זה גם הפוך. כשאתה אומר שטוב לי, אתה גם משקר. שנייה. תקשיב, כשטוב לך, לא אכפת לך אם אתה משקר. לא, אבל אתה גם משקר. אבל למה קורה כשרע לך? לא מעניין אותך, אם טוב לך, משקר. מה אכפת לך, משקר, לא משקר, כן משקר, יש, אין, מה אכפת לך? טוב לך, סע לשלום. אחרי שאתה מתחיל להתלונן, תחפש איפה אתה משקר. כששני אנשים מתווכחים. או במילים אחרות, כשמישהו מתווכח איתי. ואז, למה אתה חושב שרק אתה צודק? אני אומר, תקשיב, אם אתה צודק, הבעיה עוד יותר קשה. כדאי לך מאוד לגלות שאני צודק. כי אם אתה צודק, באמת אתה בבעיה. עדיף לך אפילו לשקר ולהגיד שאני צודק, כי ככה זה יפתור לך את הבעיה. למרות שאני לא משקר, או אומר שאני לא משקר, סיפור ביניהם. אבל ברמת העיקרון, אם רע לך, כדאי לך מאוד לגלות שאתה משקר. למה? הנחת היסוד, יש פה עוד שכל מאחורה. הנחת היסוד אומרת שבן אדם רע לו או טוב לו, לפי תפיסת המציאות שלו, לפי מה שהוא חושב על החיים, לפי מה שהוא חושב על העולם. עכשיו, אם תפיסת המציאות שלך הביא אותך למצב שרע לך, יש לך אינטרס לגלות שהיא שקרית. עוד פעם, אם אתה קם בבוקר ואתה רואה ששדים רודפים אחריך וזה עושה לך רע, מה האינטרס? צריך לגלות שהם לא רודפים אחריך, לגלות שאתה משקר לעצמך עכשיו. מי רודף אחריך בסופו של דבר? איך מגלים שאתה משקר? תכף אני אענה עכשיו. מי רודף אחריך בסופו של דבר? המחשבות שלך, הרצונות שלך, אני חייב שיהיה ככה, אני חייב שיהיה ככה, אני חייב שמי רודף אחריך הרצונות שלך. ויש לך אינטרס לגלות שאתה משקר. הגאולה תלויה בזה שתגלה שאתה שקרן. היה אחד ששאל אותי פעם, אתה שומע? אדוני, היה אחד ששאל אותי פעם, מה אני אעשה שגיליתי שאני טיפש? עכשיו, זה... היה אחד שגילה שהוא טיפש. הוא שאל אותי, מה אני אעשה שגיליתי שאני טיפש? מה התשובה? התשובה היא שזה שגיליתי... זה אני דרך אגב. לכן אמרתי, אם אתה שומע... אם הוא היה באמת טיפש, זה היה מטריד אותך. לא, אמרתי שזה שבן אדם מגלה שהוא טיפש, זה התחלת הגאולה. זה התחלת הגאולה, זה תכיר בכך שאתה טיפש. אני מסביר עוד דבר. לגלות שאתה טיפש ולגלות שאתה שקרן זה גם אותו דבר. כי רק כי מה זה טיפש? מישהו שלא רואה את הדברים איך שהם. מה זה שקרן? מישהו שלא רואה את הדברים איך שהם. אותו שקרן וטיפש זה אנו. עכשיו, הגאולה של האדם תלויה בכך שהוא יגלה שהוא משקר. למה? כל הגאולה תלויה בחיפוש השקר. מה זאת אומרת חיפוש השקר? תחפש איפה אתה משקר. עכשיו בעצם תחפש את האמת. אבל לא בקטע של תחפש את האמת, יש איזה אמת, אני רוצה לחפש אותה. לא, לא, תחפש את האמת במובן של תחפש איפה אתה שקרן. אתה עושה את זה עוד יותר. זה לא, אוקיי, איפה מחפשים את האמת? איך לחפש את האמת? אתה רוצה לך לחפש את האמת? תבדוק מה אתה מאמין ותחפש למה זה שקר. זה הכל. אם תצליח להוציא את עצמך שקרן לגמרי, ניצח סיימת את המשחק. כי אז התפרק לך כל המערכת. התפרק כל המערכת, אין חסרונות. ויש בן אדם שיגיד, אבל למה אני צריך לגלות שאני שקרן בהכל? לא מספיק שאני אגלה שאני שקרן באחת, שתיים, שלוש וזהו? לא, לא מספיק. כל מה שאתה יודע משהו אתה בבעיה. רצו לך לגלות שכל מה שאתה יודע זה שקר. אפילו שאתה יודע שזה קיים זה שקר, אפילו שאתה מובדים בין השלהם גם זה שקר. כל זמן שאתה יודע משהו אתה בבעיה, לכן רצו לך לגלות למה אתה בבעיה, כי אם אתה יודע משהו, אז אתה לא יודע את ההפך, אז אתה בחיסרון וכו' וכו'. ולכן רצו לך לגלות שאתה שקר, רצו לך טיפ, רוצה טיפ, איך להיות מאושר, תחפש איפה אתה משקר. כמה שיותר פעמים תגלה שאתה משקר, אתה מתקדם לסוף. למה? עכשיו, אז בן אומר, טוב, אז אם אני מגלה שאני משקר, אז גיליתי שהאמת היא כזאת. לא, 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 גם פה אתה משקר. נגיד בן אדם מאמין באלוהים, הוא אומר, טוב, עכשיו אני גיליתי שאני שקרן, אין אלוהים. אז עכשיו אתה משקר, אתה אומר שאתה חושב שאין. לא, תשקר, תגיע ליש. תשקר, עד שתשקר, תגיד, לא יודע כלום. לא יודע כלום, נסיים את המשחק. עכשיו אני מסביר אותם, מי שרודף אחרי הבן אדם, זה האמונות שלו, המחשבות שלו, האמונות שלו, תפיסת המציאות שלו. עכשיו, אם מישהו תופס אותך ומתעלל בך, מאוד רצוי לך לגלות שאתה משקר את עצמך. כי אם תגלה שאתה משקר את עצמך, אז אין שום בעיה.
שום בעיה, אז מה אומר השקר? אומר, כן, אבל אם אני אגלה שאני משקר את עצמי, אז לא יהיה לי משחק, ויהיה לי משעמם, אני לא אקיים, בלה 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 בלה. אבל את זה עצמו זה גם שקרים. זה גם שקרים שהמוח משקר אותך. סרטים, מה האמת? למה? למה שקרים? אנחנו עושים סרטים. אתה מניח שאתה צריך להיות קיים, ואתה מניח שלהיות קיים זה יותר טוב, ואתה מניח שאם תגלה את האמת לא תהיה קיים, ואתה מניח ששאל ממך, ואתה מניח שתרגיש ריקנות, וכו' וכו' וכו'. הכל זה הנחות יסוד. אומר לכם דבר אחד, מי שרוצה עוד פעם, זה יישמע קשה, אכזרי, מה שזה לא יהיה, אבל זה לפחות עובד אם עושים את זה. אם לא, אתה נשאר פה. מה זאת אומרת אתה מניח שאתה צריך להיות קיים? למה בן אדם לא מחפש את האמת? אחת מהסיבות, כלומר, אני מפחד שאם אני אגלה את האמת, אז אני ארגיש ריקנות, כל מיני קשקושים כאלה, אבל זה לא נכון. זה לא באמת נכון, כי עצם שאתה מפחד להרגיש ריקנות, גם זה שקר. מה אכפת לך שאתה מרגיש ריקנות? אז אתה מרגיש ריקנות, מה אכפת לך? איך זה מרגיש ריקנות? מה זה ריקנות? אבל אני מסביר עוד פעם, הדרך לגאולה עוברת בלגלות איפה אתה משקר. עכשיו, איך רבי נחמן הסביר את זה? רבי נחמן הסביר את זה הפוך. הוא אמר ככה. הוא אמר, אם הגעת למצב, עכשיו, מי מתחיל לחפש שהוא שקרן? מי שרואה שאין משהו פתרון אחר. כי אנשים לא נעים להם להודות שהם שקרנים וטיפשים וזה, זה לא נעים. אחד הדברים הכי פוגע בינם זה אתה שקרן וטיפש. לגלות האמת על עצמך. זה לא לגלות את האמת על עצמך, זה לגלות שאתה שקרן. לא, לא, זאת האמת שאתה גם צריך לגלות. זה לא, בוא תגלה את האמת, תגלה איך אתה שקרן. אתה צריך לשים מראה. זה לא סתם מראה. לא, לא, אתה צריך גם לגלות משהו ספציפי, זה כמו תשפשף את המראה עד שתראה שם את השקרן האולטימטיבי. רק כשתפגוש את השקרן האולטימטיבי, רק אז תצא מהבשביל התסביכים שלך. רק כשתקלוט שכל מה שאתה חושב זה שקר, רק אז תצא מהברדק. כאילו, אתה צריך לחפש את האמת, והאמת היא מאוד מוגדרת. אתה יודע מה האמת? אם אתה צריך תשובה. מה האמת? האמת היא שאתה שקרן. תחפש את האמת הזאת. מה האמת? אתה שקרן. שקרן וטיפש. יו, זה רק על המשפט הזה, שרמי הרבה פה. וזאת האמת שאתה גם צריך לגלות. כאילו עד שלא גילית את זה, אתה לא בעיה. עכשיו, מה רבי נחמן אמר? מי שמגיע למצב שהחושך מקיף אותו מכל הצדדים, שלכל מקום שהוא הולך הוא רואה חושך, שהוא רואה שלא משנה מה הוא עושה, הוא בבעיה. הוא אומר, אם אני אעשה ככה אני בא, אני אעשה ככה אני בא, אני אעשה ככה אני בא. זה באנלוגיה לבן אדם שרואה שלא משנה מה הוא עושה, יש חיסרון. אז תמיד יש חיסרון, רק איך עושים הלופ הזה? אוקיי, זה עכשיו אתה סגור הרמטית מכל הצדדים. זאת אומרת, יש חיסרון שרודף אחריי, לא משנה לפניך, הוא יושב איתי. מה עושים החיסרון? רבי נחמן אמר, תקשיב, אם אתה הגעת למסקנה שהלך עליך, אתה אומר, הרצון תפס אותי, החיסרון תפס אותי, אין לי איך לברוח ממנו. ואתה לא יודע מה לעשות, רבי נחמן אומר, יש רק פתרון אחד אחרון. הוא אומר את זה בתורה שנקראת צוהר תעשה לטבע. מה זה צוהר תעשה לטבע? תפתח חלון לעצמך, משהו כזה. מה הפתרון? הוא אומר, יש רק תקנה אחת תכונה, יש רק עצה אחת שעוד יכולה לעבוד, כל העצות לא יעבדו כבר. הוא אומר, אם אתה חולה קל, יש עצות שיכולות לתת לך אולי עזרה, אבל אם הדעת לזה מצב שכל מה שאתה עושה רע לך, למרות שמצד האמת כל אחד כל מה שהוא עושה רע לך, אתה עוד לא מבין את זה. כשתגלה שכל מה שאתה עושה רע לך, במובן שתגלה שכל מה שאתה עושה יש חיסרון ותרצה להיפטר מזה, יש רק תקנה אחת נכונה, והיא תחפש את האמת לאמיתה. אבל כשאתה מחפש את האמת לאמיתה צריך שיהיה האמת נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. אתה לא סתם תחפש לי איזה מידע, מצאתי את האמת. נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופן. או במילים אחרות, תבדוק טוב טוב איפה אתה שקרן. כי כשאומרים למישהו, תבדוק טוב טוב מה האמת, זה מצליח להגיד לו, תבדוק טוב איפה אתה משקר. זה אותו דבר. כן. ומתי אתה יודע שאתה מצאת את זה? כשאתה כבר תרגיש טוב. כשאתה לא שואל את עצמך, האם מצאתי את זה או לא. אז אתה יודע שאתה מצאת את זה. אז אתה לא יודע שמצאת את זה, כי זה לא מעניין אותך יותר. אין שאלה. אם אתה אומר מצאתי את זה, עוד לא מצאת את זה. אם אתה אומר ואני הבנתי את האמת, עוד לא הבנת את זה. הגעתי. אתה אומר הבנתי, סיימתי, הבנתי, גיליתי. לא, שברגע שאתה מפסיק להתעסק עם זה, אז אתה יודע ש... אם משחקים משחק, אתה יכול להגיד, ידעתי, לא ידעתי. כן, ברגע שזה לא עניין אותך יותר... אין לך מה להישאר. אז הבנת את העניין. גם זה ישארנו. אז זה לא אכפת לך, זה כבר לא אכפת לך אם הבנת את זה, אבל לא אכפת לך. גם אלוהים נתן לתורה, עניין שלו לא שמי. בקיצור, מה מוסר השכל? אם אתה מביא שרע לך מה אתה צריך לעשות, לגלות שאתה? משהו. שעה כבר. לא דובר אמת. איזה מין. תראו, זה בחורתי. איזה מין. מה
עכשיו, מה רבי נחמן הוסיף ואמר? מה זה קורה מאליו? בואי נניח שאדם עשה ומצא שהוא משקר בכל תחום החיים שלו, ואז מה? לא. אתה לא באמת גילש בכל תחום בחיים. כי אם אתה אומר, גיליתי שאני משקר את עצמי בכל תחום, זה לא מספיק טוב. למה? כי הוא גילה. אתה צריך לגלות את זה לפרטי פרטים. שכל פרט ופרט לפרטי פרטים, כל מחשבה במחשבה שלך תגלה למה היא שקר. לדוגמה, אתה מבין? לא באופן כזה, טוב, גיליתי שאני שקרן. לא. תסביר לי איפה אתה שקרן. תסביר לי איך אתה שקרן, תסביר לי למה אתה שקרן, תסביר לי איך מתבטא שקר. ואז מה? תבין במה? חכה. ואם אתה עושה את זה, זה גם לא מספיק טוב. למה? כי אתה אומר, אני יודע את האמת, אני יודע שאני שקרן. אז אתה עדיין לא גילית שאתה שקרן, אתה עדיין חושב שאתה איש אמת, אני איש אמת, גיליתי שאני שקרן. אתה איזה איש אמת אני, אני יודע שאני משקר. לא, אתה עוד לא הבנת כלום. עכשיו תחפש לי, אחרי שגילית שאתה שקרן, למה אתה שקרן בזה שאתה חושב שאתה שקרן. אבל אני מסביר לך אותו, אני תקשיב, מה האמת? שאפילו אתה רואה קיר, אתה אומר, הנה קיר. אתה יודע למה אתה שקרן כשאתה אומר, הנה קיר? עכשיו, מה האמת? עכשיו, אמרנו אותו, זה גם אתה אומר, כן, אני שקרן, אז אתה עדיין חושב שעדיין חושב, אוקיי, מה האמת? האמת היא שאני משקר, האמת היא שאני לא יודע כלום. אתה עדיין יודע משהו, אתה עדיין... תסביר לי למה גם זה שקר. תסביר לי למה שאתה אומר זה נכון, ואחר תסביר למה זה שקר. ואז תגיד לי, אז מה אתה חושב בסוף? מה אתה חושב? עכשיו, אם באמת כל דבר שאתה חושב, אתה חושב שהוא שקר, אז אני שואל לך מה אתה חושב בסוף, אתה לא יודע כלום. לא שתגיד, אני לא יודע כלום, ואני לא יודע כלום. שאתה יודע שאתה לא יודע כלום, נכון? אתה עדיין משקר. עכשיו, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, טוב, כשזורקים את השוטה לתוך העולם. יותר טוב שתיקח את המשוגע ותזרוק אותו לתוך העולם. מה זה אומר? למה? כי רבי נחמן, הרבה אנשים, הוא היה עושה כל מיני פעולות, ואנשים היו מנסים להסביר למה הוא עושה את זה, למה הוא עושה, אני יודע למה הוא עושה את זה. למה נגיד הוא עשה ככה, למה הוא עושה ככה? רבי נחמן אמר, כל אחד משתה את אחד, כל אחד משקר מישהו, כל אחד מרמה מישהו, כל אחד עושה מניפולציה על מישהו. כל אחד בעולם חייב להיות שיש לפחות מישהו אחד שהוא מרמה אותו. ואת מי כל אחד מרמה? את עצמו. רבי נחמן אמר, מה יקרה ביום שאתה תפסיק לרמות את עצמך, באותו יום אנשים יחשבו שאתה רמאי. זה מה שרבי נחמן אמר. ביום שתפסיק לרמות את עצמך, אנשים יגידו, זה הרמה הכי גדול שיש בעולם. ביום שתצא מבית המשוגעים, ישר כולם יצביעו לך ויגידו אתה משוגע. יש בית משוגעים כללי, קוראים לו כדור הארץ, יום שתהיה נורמלי, כל האנשים יחשבו שאתה משוגע. עכשיו, למה לא כולם חושבים להגיד שאני משוגע? למה אתם פה לא חושבים שאני משוגע? כי אתם לא יודעים מה אני באמת חושב. אם אתם יודעים מה אני באמת חושב, לא הייתם פה, אתם חושבים שזה משוגע. או שהייתם איתי או שלא הייתם פה, סתם. מה שאני באמת חושב זה שיגעון מוחלט, אוקיי? כאילו, זה לא ברור, זה בכלל, זה מה שדברו זה עוד הגיוני, אוקיי? זרוק את זה. אז זהו, זה לא הגיוני, זה פתיבה. זה עצמות, זה עצמות. טוב, אני מדבר ברצינות, כי האמת המוחלטת אתה תחשוב שהיא שקר. זאת אומרת, מה שבאתי עוד פעם, רבי נחמן אמר כזה דבר, מי שלא משתה את עצמו, מי שלא מרמה את עצמו, מי שלא דופק את עצמו, כולם חושבים שהוא מרמה אותם, או כולם חושבים שהוא הרמה. איזה רמאי, איזה נוכל זה, איך הוא לא, איך הוא עושה מניפולציות, איך הוא... ולמה? כי בסוף, כשאתה נצמד לאמת, אתה פועל בצורה לא רציונלית. כי האמת המוחלטת היא לא רציונלית, ואז אתה פועל בצורה לא רציונלית. כולם בטוחים שאתה שקרן, כי הם לא מבינים אותך. הם לא מבינים אותך, אבל אתה שקרן. ודרך אגב, אם תקחו את כל הדתות בעולם, נגיד, את כל התפיסות בעולם, ותשימו נגיד את התפיסה שלי ליד כל התפיסות, מה זאת התפיסה שלי? את מה שחושבים שאני מסביר, לאן זה? ותבדקו ברמה הלוגית, מה ההסתברותית סטטיסטית, יש בו הכי הרבה שקרים. מה שאני אומר, יש הכי הרבה שקרים, למה? כי יש בזה הכי הרבה סתירות. כל דבר אומרים לך את ההפך, יש בזה הכי הרבה סתירות. אז ההסתברות הסטטיסטית אומר, זה השקר הכי גדול. מצד שני, אתה יכול להגיד, רגע, אולי זה השקר הכי גדול, אולי זה הפתרון של המשוואה. כי אולי אם פה יש בעיות ופה יש שקר, אולי השקר הזה יפתור לנו את הבעיות. כי ממה, אולי השקר הזה הוא בכלל המציאות הכי גדולה, הוא האמת הכי גדולה. רבי נחמן בכל הדימויים שלו תמיד אמר שהמשיח או השכל הכי גדול או מה שזה לא יהיה, הוא תמיד יראה לך את המשוגע ושזה עוד אנשים שזורקים עליו אבנים. כמו בסיפור פה, בסיפור המעשיות, הסיפור על הקבצנים, אמרו, אולי המשוגע הזה שהולך ושכולם זורקים עליו אבנים ושהוא אומר שהוא הגנן,
של הגינה, אולי באמת הוא הצודיק. כי בדרך כלל כשאתה לא, כשאתה אומר את האמת, אנשים חושבים שאתה שקרן או משוגע. כאילו לא יכול להיות שזה האמת. ולכן אני חוזר ואומר עוד פעם. אם יש לך בעיה, כדאי לך לגלות שאת משקרת. בשבילך, רוצה טיפ, תחפשי אם את משקרת. את אומרת, לא, אני לא משקרת. לא משקרת, הלך עלייך. תכריכי את עצמך, אני חייבת למצוא איפה אני משקרת. לא ישן עד שאני לא אגלה איפה אני משקרת. חייב למצוא איפה אני משקרת, כי... עכשיו, מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר יותר פנימי? כי ביחס לאמת המוחלטת, כל דבר הוא שקר. זאת אומרת, איך יכול להיות שמנם יגלה שבכל דבר הוא משקר? למה להגיד שבכל דבר אני משקר? כי ביחס למוחלט, כל דבר הוא שקר. ביחס למוחלט, כל דבר הוא שקר. זאת אומרת, ביחס לאמת המוחלטת, כאילו, למה להגיד שיש פה קיר זה שקר? אתה יכול להגיד, להגיד שיש פה קיר, זה באופן יחסי, יש פה קיר. למה להגיד שלהגיד, תראה, אני אמרתי לך קודם, שאתה רואה את הקיר, אתה משקר. למה אני אומר שאני משקר? אתה יכול להגיד, תראה, אם אני אומר שבטוח יש פה קיר, אני משקר. אבל אם אני אומר שאולי יש פה קיר, אני לא משקר. אבל את זה אומר מי שמתאים לו אמת יחסית. אבל מי שאומר, אני רוצה אמת מוחלטת ורק אמת מוחלטת, אז מצד ההגדרה של אני רוצה רק אמת מוחלטת, זה בעצם אומר שמשהו שהוא לא מוחלט הוא שקר. הבנת? הבנת? מה הבנת? מה שלא מוחלט הוא שקר? אני אסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. למה אפילו להגיד שיש קיר זה שקר? למה זה שקר? לכאורה. לכאורה. אפשר להגיד, תראה, אם אני אגיד שבטוח יש פה קיר, אני מבין למה אתה אומר שאני משקר. אבל אם אני אומר שאני כרגע חושב שיש פה קיר לפי זה שאני מאמין שיש הבדל בין שתיהן ואני אומר פשוט את זה, ואז אני אומר שיש קיר, זה לא שקר. למה להגיד שזה שקר? אז התשובה היא כזאת. מה האמת? שאם אתה הולך לפי אמת מוחלטת, אז זה באמת לא שקר. כי באופן יחסי, אמרת את האמת, סליחה, אם אתה הולך לפי אמת יחסית, זה לא שקר. למה זה לא שקר? כי באופן יחסי, באמת יש פה קיר לפי, ביחס לאמונה שלך, לחושים, לזה לזה לזה, יש פה קיר. אבל אם בן אדם אומר, אני רוצה את האמת מוחלטת, ומה שזה לא מוחלט, זה שקר. שמי יגיד, אני רוצה את האמת מוחלטת, מה שאני לא רוצה זה שקר, מי שנצמד לאמת המוחלטת, באופן מוחלט. אם... מצד ההגדרה, אם יש אמת מוחלטת, ואת אומרת, אני צמדת אליה באופן מוחלט, אומר לה, כל מה שהוא לא מוחלט, הוא שקר. ולכן, להגיד יש פה קיר, זה מוחלט? לא, אז שיקרת. זה מוחלט שזה יחסי, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה? אין, לא יודע מה זה יחסי, זה מוחלט, מוחלט, מוחלט. מה זה, אתה בטוח שיש הבדל בין יחסי למוחלט? לא, אז למה אתה אומר שיש יחסי מוחלט? אתה גם את זה אתה לא יודע. כשבן אדם נעול על האמת המוחלטת, האבסולוטית, הוא באמת לא יכול לדעת כלום. גם לא באופן יחסי. אתה לא יכול לדעת כלום. גם לא באופן יחסי. כי אם אתה אומר, אני רוצה רק את המוחלט, אתה אומר, עד שאני אהיה בטוח ב-100% אני לא מאמין לכלום, אז אתה לא יכול לדעת כלום. עכשיו, ואיך אתה מגלה שאתה שקרן? על ידי שאתה לוקח כל דבר שאתה חושב, אתה אומר, מי אמר שזה האמת? אולי זה שקר, אולי זה שקר, אולי זה שקר. אז מה קורה? אז מה המוח אומר לך? מה זאת אומרת, מי אמר שזה האמת? הנה, תראה, הנה זה האמת. אולי גם זה שקר. אני אתן בדימוי מהקיר. אתה אומר לעצמך, מי אמר שיש קיר? אז המוח אומר לך, מה זאת אומרת, מי אמר שיש קיר? הנה, תיגע. אז מה ההוכחה שלו? שנגעת. אתה אומר, מי אמר, אולי אני לא נוגע? אולי אני לא נוגע בקיר? מה לא נוגע בקיר? אתה רוצה להביא שאתה כאב? אז הוא עושה לך, תן מגרוף, כואב. מה זאת אומרת? אז אתה אומר, ומי אמר שכואב? אולי לא כואב לי? עד הסוף, צריך להטיל ספק עד הסוף. כי אתה אומר, אך, נכון, כואב לי? טוב, אז אם כואב לי, אז סימן שנגעתי, סימן שיש קיר. אז למה אתה מגיע ככה? אתה מגיע למצב שאתה לא יודע. לא, אתה מגיע למצב שאתה לא יודע כלום. אתה לא יכול להישאר, אין לנו. איזה דוגמה הבאת עם הקיר? בכוונה הבאתי לדוגמה. כדי להסביר למה הבאתי דווקא לדוגמה הזאת. כי זה נראה דוגמה שאי אפשר להטיל בזה ספק. אז בסכמו של דבר אתה מגיע למסכמים. באדם שמחפש את האמת, צריך לבדוק הכל. הכל כולל הכל. איך, אבל איך לא הבנתי עם הקיר? אני אקרה בגלל כאילו לא... מה האמת? מה האמת? האמת היא שאת לא תשבי מול קיר ותגיד לצליח מי אמר שיש פה קיר. גם מה הטעם שתגיד לי? מה זה משנה אם יש פה קיר? אז אין פה קיר, מה אכפת לי? איפה מתחילים? מתחילים הדברים היותר בסיסיים. אני חושבת שאני צריכה שיאהבו אותי. באמת, אולי אני משקרת ואני צריכה שישנאו אותי. מתחילים בדברים האלה. אני חושבת שהוא אוהב אותי. באמת, אולי הוא אוהב אותי ואני לא מבינה את זה. מתחילים בדברים האלה. אז עולים, עד שהמוח מעלה את הרף, כל פעם עוד צודק, זה עוד, אז אתה אומר, מי אמר שיש הבדל בין יש להם? ואז אתה לא יודע כלום. ואז זה מרגיע אותך? לא. למה?
אבל אתה לא צריך להיות רגוע. אתה בסוף, אתה גם לא צריך להיות רגוע, זה גם לא אכפת לכם את הרגוע או לא. אוקיי. זה יותר טוב ממרגיע אותך, אתה לא צריך להירגע, זה כבר לא אכפת לכם את הרגוע או לא. אתה תחפור, עד שאתה תבין... עד שכבר לא ישנה לכם את הרגוע או לא. לא משנה מזה. אתה גם לא תבין את זה, זה גם לא אכפת לכם, זה גם לא אכפת לכם אם אתה מבין אבל. אוקיי. אתה מבין, אתה לא מבין, אתה כן מבין, זה לא בעיה שלך, מבין, לא מבין, זה לא בעיה שלך. אתה כבר מחוץ ללופ. מבין אותנו לחיים הם אילוז'ה? מה פתאום? אילוז'ן, אשליה. לא, החיים הם הדבר הכי ממשי שיש. אז למה לא אכפת לי לדעת את האמת? למה לא אכפת לך? לא הבנתי. לדעת את האמת? האם יש פה כאילו אין פה? למה אני צריך להגיע בסופו של דבר למסקנה שזה לא אכפת לי? לא, אני גם לא אמרתי שאתה צריך להגיע למסקנה שלא אכפת לך. זה רק היה כתשובה לשאלה שלה, אתה לא באמת צריך להגיע, זה גם לא אכפת לך אם אכפת לך או לא אכפת לך. זאת אומרת, אתה יכול להגיד יש, וזה לא ישנה לך שאמרת יש. תראה, בוא נתחיל מהדברים הבסיסיים. הדברים שמפריעים לכל אחד. כן, בוא נתחיל מהבסיסיים, יש לך פקק. מי אמר שלא יודע פקק זה רע? תתחיל משם. נכון. דבר שמפריע. אז אתה אומר, אני חייב להגיע לעבודה. תבדוק איפה אתה משקר ותגלה שאתה לא חייב להגיע לעבודה. אז אתה אומר, אתה חייב להגיע לעבודה. לא, אתה עכשיו תסביר לי למה אתה משקר ואתה לא חייב להגיע לעבודה. אז אתה אומר, אתה רואה להגיע לעבודה לא עם כסף, אז מה? תוכיח לעצמך, אתה משקרן, אתה לא חייב שלך כסף. תסביר לי למה אתה לא חייב שלך כסף. אני חייב, אם לא, לא יהיה למה לאכול. יפה, אתה עוד פעם משקר, אתה חייב לאכול, נכון? תסביר לי למה אתה משקר, אתה לא חייב לאכול. מה לא חייב לאכול? אני אמות. אז מה אם תמות? שקרן, מי אמר שאתה לא חייב למות? אולי אתה טוב שתמות? אולי חבל שאתה לא מתאבד? תבדוק. תאב שתגלה שאתה שעד, תוכיח לי שאתה משקר. אה, לא יכול להיות שאני טועה. תקשיב, לא יכול להיות שאתה טועה לך לך, אתה כבר בפקק. אתה חייב לגלות שאתה משקר. אם תגלה שאתה משקר, וואלה, שיקרתי את עצמי, לא חייב זה, לא חייב זה, לא חייב זה, לא חייב זה, אין שום בעיה בפקק. יפה. כן, אני בחיים בכלל. בוא תנאי. זה דבר שאתה בעיין, המחשבות שלך שאתה חושב שאתה... כן, כן, יפה. לסיכום, ראה לך? קח טיפ, חפש איפה אתה משקר. ככל שתגלה יותר מהר איפה אתה משקר, ככה מצבך איתם. אם לא, הלך עליך. עכשיו, או שאתה משקר לגבי מה שאתה רוצה, או שאתה משקר לגבי מה שאתה קורה. כי אם אתה בטוח שזה קורה ואתה בטוח שאתה לא רוצה, הלך עליך. אבל אם הוא באמת משקר בעניין של הפקק, כן? ‫הקהל כסף וזה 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 קיום, ‫אז בסוף הוא באמת יהיה אדיש לפקק, ‫ואז יחרר לעבודה, ‫ואז יפטרו אותו מהעבודה. ‫אבל לא אכפת לו, ‫כי הוא כבר גילה שהוא לא חייב לעבוד. ‫אם הוא באמת הלך עד הסוף, ‫הגיע עד הסוף ובאמת הוא השתכנע, ‫שלהגיד אני חייב לעבוד זה שקר. ‫והוא באמת השתכנע בזה, ‫אז מה אכפת לו שיפטרו אותו? ‫כי זה קצת... ‫כי הוא לא באמת חושב שהוא שיקר. ‫כי זה משהו שנוגע את המשחק, ‫זה כאילו מחשבה שהיא נוגדת את ה... ‫-אז מה? אתה רוצה לסבול או רוצה לשחק? ‫מה אתה רוצה? ‫לא, אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד... ‫-זה זכות... לא, רגע, שנייה, שנייה. ‫אם אתה אומר אני רוצה לשחק, ‫סבבה, אבל אל תתלונן שירה לך. ‫אבל אתה אומר, לא, אני לא רוצה שיהיה לי רע, ‫אתה לא רוצה שיהיה לך רע, ‫תבדוק איפה אתה משקר. ‫אני אמרתי קודם, אם אתה לא מתלונן, ‫אתה לא צריך כלום. ‫זאת אומרת שבמשחק מחויב שיהיה רע. ‫אם את לא מתלוננת, ‫אם את לא מתלוננת, ‫לא אכפת למשחק, לא משחק. אם את לא מתלוננת, שוחררת. את עומדת מול אלוהים, מונח, יש לך תלונות? אם לא, תעברי נפט לתחנה הבאה. יש לך, עכשיו, אם את אומרת, יש לי תלונות, אומר לך, בבקשה, תגיד לי איפה שיקרת. נגיד שאת עומדת מול אלוהים, מי זה אלוהים? המציאות. את אומרת למציאות, את יודעת? לא טוב לי ככה, לא טוב לי ככה, לא טוב לי ככה. זאת אומרת, באמת, תסבירי, עכשיו תחשפי מהר איפה שיקרת. ככל שתגלי את זה, ככל שתחשפי את השקרים שלך יותר מהר, לשחרר אותך קודם. בואו נגיד בן אדם נגיד עצור, נגיד בן אדם נגיד שבוי. נגיד בן אדם נגיד שבוי, ועכשיו אומרים לו, תקשיב, אנחנו לא רוצים להתעלל בך, תן לנו את האינפורמציה, נשחרר אותך. לא תיתן את האינפורמציה, אתה תישאר פה עד שתיתן את האינפורמציה. עכשיו, איזה אינפורמציה המציאות רוצה ממך? שתראה לאיפה שיקרת. אתה צריך לשכנע את המציאות שאתה הבנת ששיקרת. אם לא, אתה תמשיך להסתבך עם עצמך, כאילו, לכאורה, לשכנע את המציאות, אז לשכנע את עצמך. אתה בא לאלוהים, זה שהיא רעה, שאתה מרגיש רע, זה השקר. תראה, מה האמת? כן, אבל מה האמת? שאם אתה חושב שמשהו נכון, חייב להיות שגם רע לך. אין מה לעשות. אם אתה חושב משהו שהוא נכון, אז אתה בחוויה של צמצום, אתה בחוויה של צמצום, אז רע לך. השאלה היא היותר עמוקה, זה אם רע לך מזה שרע לך. עוד השאלה יותר עמוקה. למה? כי אם בתוך תוכחה אתה יודע שאתה משקר באופן מוחלט,
אז גם רע לך, אבל גם לא באמת רע לך שרע לך, כי אתה יודע שגם הרע הוא מושלם. תראי, מחויב שבמשחק יהיה לך רע. כן. אבל לא מחויב שיהיה לך רע עם זה. למה? למה? כי אתה בתוך תוכך יכול להבין שרע זה מושלם. תראי, ההיגיון אומר שאם תגיד שפה יש פה, אין, יהיה לך רע. אוקיי? ההיגיון אומר שם. ההיגיון אומר שאם תגיד פה שפה אני אלך הרע, למה? כן לך חיסרון. אבל מצד שני, האמת היא שאם בתוך תוכך אתה תבין שהדבר שאתה הכי בטוח בו הוא שקר, שכאילו שגם הבדל בין יש להם זה שקר, ממילא גם לא יהיה לך רע מזה שרע לך. כי אתה יודע שרע לך רק בתור משחק. כי אתה יודע שהרע מצד האמת הוא מושלם, הוא שלם לא פחות מהשלמות בפני עצמה. מה שאני מנסה להסביר פה, בשיחות האלה, זה לא להביא אותך למצב שרע לך רע. זה שלא לך רע עם זה שרע לך, למה? כי אתה תצליח לראות את הרע כמושלם. זה לא מבינה. ברור שאת לא מבינה. אני רק אומר, אבל נסביר את זה עוד פעם. נסביר, מסבירים עד שמבינים קצת. כי הגדירה שזה מחויב שיהיה רע. בסוף יהיה לך רע. אבל השאלה, אם יהיה לך רע מזה שרע לך או לא. יש כאילו עומק יותר עמוק, כשאת מצליחה את כל החיים האלה, גם את הטוב והרע לראות מבחוץ. כאילו, את בתוך הטוב והרע וטוב והרע, אבל יש לך, את יכולה מפה להסתכל, כאילו לצאת החוצה ולהסתכל על זה מבחוץ. את יכולה כאילו מפה לשאול את עצמך, אני בטוחה שיש הבדל בין יש להם, כאילו בטוחה בדברים האלה. אבל אתה יכול לשאול... וכשאת שואלת את זה, את כאילו בשכל מצליחה לראות את זה מבחוץ. כאילו לראות מבחוץ את הרע, אבל עדיין אתה יכול לראות את הרע כרע, כאילו לא כרע. לא, לא לראות את הרע, לא, המטרה היא שתראה שזה מושלם הכל. והטוב. ואיך הטוב. מה איתו? כאילו אם אתה לא מרגיש את הרע, אתה רואה את הרע... באופן יחסי אפשר לומר שפחות טוב לך או רע לך, זה נכון. אז גם פחות טוב. אפשר לומר את זה. זה יהיה נכון להמשיל את כמו בסרט, שאדם אני מסתכל בסרט מה שהוא רע, והוא מרגיש מזה רע, אבל לא רע מזה שרע לו כרגע שהוא רואה את הסרט? לא יודע, נניח. אז זה משנה. אני רוצה להבין מה אתה אומר. יש מצב שאתה אומר על משהו, זה חיסרון, ואף על פי כן, אתה חושב שזה מושלם. זה הכל. ואתה מבדיל בין יש להן, אתה אומר, זה חיסרון וזה יתרון, זה טוב וזה רע, זה חסר וזה שלם, אבל אתה לא מבדיל בין שלם לחסר. אתה משתמש במילים, לא רע לך מזה שרע לך. כן. אבל אתה אומר, זה לא הגיוני. עכשיו, זה לא הגיוני, כי אז זה אומר שאתה צריך גם כמה אני בכלל. אני נתתי לך כיוון, בפשיטות. אם הסתבכת עם המציאות, חפש איפה אתה משקר, או בזה שלא הבנת אותה, או בזה שלא הבנת את עצמך. אתה עכשיו חושב שיש לך איזה בעיה, תחפש. או איפה שיקרתי את עצמי בזה שחשבתי שהמציאות היא כזאת, או איפה שיקרתי את עצמי בזה שחשבתי שאני לא רוצה את זה שזה ככה. אתה יודע מה יקרה לך אם אתה, אם אתה, אם אתה צחק אותה שאתה אומר את האמת? הלך עליך, כי אתה באמת בבעיה. יש לך אינטרס לגלות שאתה שקרן.